הוא כותב דבר נפלא. בעזרת השם ביום חמישי הבא, פסח, ובצאת החג נספור את הספירת העומר הראשונה. בעזרת השם בסייעתא דשמיא, וספרתם לכם ביום הראשון, כך אומרת התורה, התורה מצווה אותנו, ספרתם לכם ממחרת השבת, 7 שבתות ימות תהיינה. אומר הרב דבר נפלא. כתוב בתורה, ממתי מתחילים ספירת העומר? וספרתם לכם ממחרת השבת, 7 שבתות תמימות תהיינה. ממתי מתחילים לספור? ממחרת השבת. מה זה מחרת השבת? חז"ל אומרים שהתורה קוראת לחג ראשון של פסח בשם שבת. כך קוראת לזה התורה. וספרתם לכם ממחרת השבת, דהיינו, פסח יהיה ביום חמישי, וביום חמישי בצאת החג נספור את הספירה הראשונה, כי זה כבר מחרת השבת. באו האפיקורסים והאמינים והצדוקים ואמרו שלא, מחרת השבת, אתה יודע למה קוראים מחרת השבת? לשבת שתבוא אחרי פסח, דהיינו ממוצאי שבת מתחילים לספור. ככה טענו הצדוקים וככה טענו האמינים. וחכמי ישראל אמרו לא, גם פסח נקרא בתורה בשם שבת. אומר הרב זאבי דבר נפלא, היות והשבת הזאת היא השבת שלפני פסח, ובעזרת השם ביום חמישי הבא יהיה פסח, ואז פסח נקרא בתורה גם כן בשם שבת, באו חכמים ואמרו, השבת הזאת נקראת שבת הגדול. בעזרת השם ביום חמישי זה גם שבת. אז איזה שבת זה? זה שבת קטן. זה נקרא שבת קטן. כי השבת הזאת היא השבת שלפני פסח. ופסח הוא גם כן נקרא בלשון התורה בשם שבת. אז זה לא שבת הגדול, אלא מה? שבת הגדול זה השבת. אם אתה קורא לזה שבת הגדול, בכלל דאיקה שבת קטן. מתי זה שבת קטן? פסח שיהיה ביום חמישי זה השבת הקטן. ולכן קראו לשבת שלפני פסח בשם שבת הגדול, בלי קשר לעניין של הנס שקרה במצרים ולשבת הגדול, כדי להפקיע מדעת המינים והאפיקורסים שאמרו ששבת זה רק שבת שאחרי פסח ולא פסח בעצמו. כך הוא מביא בשם המארי זאבי דבר נפלא, הוא אומר בטעם זה הוא חשוב ונחמד מאוד. כך כותב אבני יששכר. הוא מוסיף אבני יששכר תירוץ נוסף. ידוע לכולם שהשבת אנחנו מברכים ברוך אתה השם מקדש השבת. בחגים אנחנו מברכים ברוך אתה השם מקדש ישראל והזמנים. מה ההבדל ביניהם? השבת אומרת הגמרא קביעה וקיימה, זה דבר שקיים מששת ימי בראשית. הקדוש ברוך הוא אמר ויכל אלוקים ביום השביעי מכל מלאכתו אשר עשה, ויברך אלוקים את יום השביעי ויקדש אותו, ומאז סופרים 6 והשביעי שבת, 6 והשביעי שבת. החגים עד עכשיו הקדוש ברוך הוא סידר אותם, הוא קידש את החודשים והוא עיבר את השנים. בראש חודש ניסן הוא מסר לידינו את הכוח לקדש את החודשים. מתי קידשו פעם ראשונה את החודש? מי קידש? בראש חודש ניסן שהיינו במצרים. אומר הקדוש ברוך הוא למשה ואהרון, החודש הזה לכם ראש חודשים, ראשון הוא לכם לחודשי השנה. והקדוש ברוך הוא העלה אותם למעלה והראה אותם, הראה להם לבנה בחידושה. וכשראו את הלבנה בחידושה אז הם ידעו איך לקדש את החודש. יוצא שהקידוש החודש הראשון שהיה, מתי זה היה? היה שם במצרים. אז במצרים היה העניין הזה של קידוש החודש. אם ככה בסייעתא דשמיא אומר, אחרי שהקדוש ברוך הוא נתן לנו את הרשות, אנחנו קובעים מתי החודשים. לכן אנחנו אומרים מה? מקדש ישראל והזמנים. מקדש ישראל וראשי חודשים הוא מקדש אותנו. לכן הוא אומר, היסוד של שבת הוא שבת הגדול, הכוח שלו הוא כוח גדול. למה? כי הקדוש ברוך הוא קידש אותו. בחגים אנחנו מקדשים. אז איך זה נקרא? זה נקרא פסח קטן, הוא נקרא קטן. לעומת השבת, הקדוש ברוך הוא קידש אותו, זה החלק הזה הוא חלק יותר קטן. אלה הדברים שכותב הרב בני יששכר. יש לו עוד תירוץ אחד מאוד ארוך, אבל אנחנו רוצים ללכת הלאה בסייעתא דשמיא. בספר שמן ראש על חג הפסח הוא כותב דבר מאוד מאוד מעניין. בעזרת השם בסייעתא דשמיא חידוש עצום כותב הרב לעניין הזה. המכה, 3 מכות האחרונות נכנסים בסדר, או 4 מכות האחרונות נכנסים בסדר של באחר. באחר זה ברד הרבה חושך בכורות. אלה 4 מכות האחרונות. למי שזוכר, מכת ברד נמצאת בפרשת וארא. מכת הרבה נמצאת בפרשת בו. בו יש לך מכת הרבה, חושך ובכורות. אלה 3 המכות שנמצאים בפרשת בו, ולכן כתוב בו אל פרעה. למה בו? ב' וא' כידוע לכולם זה 3. עוד 3 מכות ויוצאים ממצרים. זה הרמז לכך. נו, נפלא. כולנו יודעים, לא כולנו, אומר מי שיודע, יודע שיש מחלוקת בחז"ל כמה זמן לקחה המכה. מחלוקת בחז"ל. יש אומרים שבוע מכות, 3 שבועות הפגה,
יש אומרים 3 שבועות מכה, שבוע הפוגה. זה מחלוקת בחז"ל, 2 דעות. אתם צריכים לדעת, בעזרת השם ביום רביעי בלילה צריכים לספר לילדים על מכות, צריך לדעת כמה היה המכות. אם המכות הלכו ככה, המכות הלכו ככה, כל מיני דעות. לא, דעות שמובאות במדרש, 2 דעות. בא הרמב"ן והולך בשיטה אחרת לגמרי. אומר הרמב"ן, לא, המכות היו ברצף. מכות היו ברצף, אחד אחרי השני. אם כך הוא אומר, אם אתה אומר היה שבוע, כל מכה, הוא אומר המכה של מכת הרבה הייתה בתחילת חודש ניסן. למה? כי בחודש ניסן הרי אנחנו עושים ברכת האילנות. למה? כי הכל פורח, הכל משגשג, הכל נעשה על הצד הכי טוב, שמחה וששון אור ליהודים, נכון? זה מה שקורה בתאריך הזה. הכל פורח עכשיו, נכון? היוצא בימי ניסן ורואה אילנות מלבלבים, מברך מה? שלא חיסר בעולמו דבר, ודאי בירכתם כבר ברכת האילנות, בעזרת השם בסייעתא דשמיא. נו, נפלא ביותר. אומר הרב, הקדוש ברוך הוא קרא להרבה. מה הוא אמר להרבה? הוא אמר להרבה להשחית את כל היבולים. איזה יבולים? מתי יש יבולים? מתי הכל פורח? מתי הכל צומח? הכל צומח בתקופה הזאת, אז מכת הרבה הייתה עכשיו. אומרת התורה, ויעל הרבה על כל ארץ מצרים, וינח בכל גבול מצרים, כבד מאוד, לפניו לא היה כן הרבה כמוהו, ואחריו זה הרבה שהפעם לא היה. אומר רש"י, אף על פי שהיה בימי יואל גם היה, אומר רש"י, אבל שם היה כל מיני סוגים. היה חסיל וסלעם, כל מיני דברים. כאן היה מין אחד, מה שנקרא F-35. היה משהו בומבסטי, לא הרבה סוגים, היה לא כסבם וזה, היה בומבה, משהו רציני, היה הכי חזק שיש, זה מה שהיה. אומר בעל הטורים, כתוב כאן וינח הרבה, וכתוב עוד מקום אחד בכל התורה המילה וינח. איפה עוד כתוב וינח? וינח ביום השביעי. בכל התנ"ך פעמיים המילה וינח. נו, נפלא ביותר. בית במסורה, כותב בעל הטורים. די, כאן הפסוק וינח הרבה, ואידך וינח ביום השביעי, מלמד שההרבה נח בשבת. הרבה היה במנוחה בשבת. אם כתוב וינח הרבה, כתוב וינחת הרבה, לא? כתוב וינח, אם כתוב וינח, התורה רוצה להגיד לך. המכה הזאת הייתה מכה של 6 ימים בלבד. כל המכות היה שבוע, וכאן המכה הזאת 6 ימים. הגיע שבת, הודיע הרבה, אני יוצא מה שנקרא, יש פתח למשא ומתן. נכון? יופי. קדוש ברוך הוא נתן להם אפשרות להיכנס למשא ומתן, לשחרר אותם, אז נתן להם 6 ימים. עד כאן הדברים. שואל הרב שאלה מאוד יפה. למה הרבה נח בשבת? האם הקדוש ברוך הוא נתן לו הוראה לנוח בשבת? כתוב וינח הרבה, מי נתן לו את הרשות הזאת? ואז הוא שואל שאלה, האם יש מצווה לאדם שיש לו בבית, יש לו כבשים ויש לו שברים, הוא מגדל בבית, הוא מגדל בעלי חיים, יש לו בבית, האם הוא צריך שהתורה מצווה אותנו? אומרת התורה בפרק כ"ג, לנען ינוח שורך וחמורך וינפש בין אמתך והגר. האם התורה מצווה את אותו בן אדם למנוע מבעלי חיים לתלוש מן המחובר בשבת? פירוש הדבר, יש לך בבית, יש לך רפת, אתה גר במושב ומאחורי הבית יש לך רפת גדולה. יש לך אפשרות להביא חציר ולשים את החציר ליד הרפת, שהפרות יבואו ויאכלו חציר, או לשחרר את הפרות. יש לך גדר מקיפה את כל הדקום, יש בחוץ גדלים כל מיני עשבים שוטים וקלניות וסביונים. האם לשחרר אותם, את הפרות שילכו החוצה ויטיילו ויאכלו מה שיש בחוץ או לא? אסור לך לעקור מן המחובר. אם אתה שולח אותו החוצה, הוא ילך ויאכל מן המחובר. תשים להם עשב, תשים להם קש ברפת ויאכלו מהרפת, תאכלו. האם אתה מצווה למנוע מהם את האכילה של המחובר או לא? אומר לנו רש"י, לא. כתוב בתורה, למען ינוח שורך, תן לו נייך, אומר רש"י, להתיר שיהיה תולש ואוכל עשבים מן הקרקע. מותר לו, זה המנוחה שלו. כי אם אתה תסגור אותו בתוך הרפת, אם תסגור אותו בתוך הרפת, אתה סוגר אותו בכלא, הוא לא יכול להשתחרר. למען ינוח, מה זה בן אדם ינוח? יוצא החוצה, מטייל, אותו דבר הפרה, תן לה לצאת החוצה, השברים תן לה לצאת החוצה, העיזים והכבשים שיצאו החוצה. יפה מאוד, פירוש דבר שמותר לאכול מן המחובר לבעלי חיים. אם ככה שואל הרב שמן ראש, שאלתי, לא מבין. אז למה הרבה נח בשבת? אסור להם לאכול? אם הם אוכלים, מה אוכל להרבה? הקדוש ברוך הוא אמר להם להשחית את כל מה שיש שם, את כל העשב, את כל הפירות. אם אתה אומר להם להשחית, זה כולל גם בשבת. האם מותר או אסור? אם אתה אומר שהתורה מצווה אותך למען ינוח, והתורה אומרת לך, אתה יכול לקחת את הכבשים, והכבשים יכולים לאכול בשבת גם אם מחובר, אז מה מונע מהרבה להמשיך לקצור גם בשבת, שיאכלו כמה שהם רוצים? למה אתה מונע מזה? הוא אומר דבר נפלא.
כתוב בתורה שהצפרדעים, הקדוש ברוך הוא לא אמר להם איפה להיכנס, הוא אמר להם כל אחד להיכנס איפה שהוא רוצה. אתה רוצה פה, אתה רוצה פה, אחד לאמבטיה, אחד לג'קוזי, אתה רוצה מכונת כביסה, לעשות לונה פארק, תיכנס איפה שאתה רוצה, אתה יכול לנסוע. לחלק הוא אמר להיכנס לתנורים. נו, יש כל אחד להתווכח, מי ייכנס לתנור? למה שאני אכנס לתנור? אני בחור צעיר, תן לי עוד לחיות, שיכנסו הזקנים מהגה, הם שיכנסו, למה אני צריך להיכנס לתוך התנור? אומרת התורה, אף אחד לא יתווכח, הצפרדעים שמחו להיכנס לתוכו, שמחו להיכנס לתוך התנורים. וחז"ל, מה קרה? בסוף קרה נס. כל הצפרדעים שהיו בתוך האמבטיה מתו, ואלה שרצו לתנורים נשארו חיים. רצו בתוכו, נגמר המתקפה, הוציאו את המגשים של התנורים, הם הסתדרו שם כמו לחמניות. הסתדרו, שהוציאו את המגשים, פתאום הצפרדעים יצאו ימינה שמאלה, כבר וברחו כולם. אז מה ראו? ראו את הנס שקרה לצפרדעים שרצו לתנורים. מזה אומרת הגמרא, למדו חנניה מישאל ועזריה קל וחומר. מה? ומה הצפרדעים שלא נסתברו על קידוש השם נכנסו לתוך התנורים, אנו שנסתבינו על קידוש השם, ודאי, יפה מאוד. אלה הדברים שמביאה בגמרא במסכת פסחים, דרש טודוס איש רומי, כך מביאה הגמרא. אומר הרב, כמו שהצפרדעים עשו מצווה של קידוש השם, גם הרבה עשתה מצווה של קידוש השם. למה? כי הקדוש ברוך הוא אמר להם לאכול את כל מה שזל. אומר, כמה אתה יכול לאכול? מה זה הרבה? זה כזה צרצר קטן, מה הוא כבר יכול לאכול? אוכל מה שנקרא חתיכה עלה, רק סתום עד פה, נכון? לא יכול לאכול יותר. כמה אדם יכול? כמה יכול צרצר לאכול? אוכל גרגיר, אוכל משם, פוגע מה שנקרא בתפוח, נותן לו נגיסה קטנה, מבסוט, אומר וואו איזה ארוחה היה בליקטף, אכלתי מה שנקרא חתיכה בתפוח עץ, חגיגה גדולה. יפה מאוד, כמה הוא יכול לאכול אחרת? לא יכול. מה אתה צריך לעשות? להכניס את האצבע להוציא, נכון? אחרת לא נכנס, הקיבה שלו קטנה. אז אומר הרבה, אתה במצוות הקדוש ברוך הוא, והם עשו מעבר לכוחם. הם טחנו בלי הפסקה, כן צריכים לאכול, לא צריכים לאכול, דחפו אוכל בלי הפסקה. לכן אומרת התורה, ויאכל את כל עשב הארץ ואת כל פרי העץ, הם אכלו את הכל. איך אתם יכולים לאכול? מסירות נפש, הקדוש ברוך הוא אמר לאכול, אוכלים. יש כאלה שמגיעים לאכילת מצה, רוצים לאכול 4 קזייסים. לא, לא יכול לאכול. אדוני, יש לך מצווה לאכול. המצווה היחידה שאתה יש לך לאכול בכל השנה כולה, אין לך מצוות אכילה. כאן בקורבן פר, כאן יש לך במצה, ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על אכילת מצה. לאכול מצה, אין לך דבר כזה, אכילה אחת בכל השנה כולה. בעזרת השם, השנה ייבנה בית המקדש, נאכל קורבנות, זה כבר יהיה מצווה מדאורייתא. אבל האכילה היחידה שיש לנו היום, מדאורייתא זאת אכילת מצה, אנחנו נאכל מצה בעזרת השם. רבותיי, יש אנשים שמה? יש אנשים אוכלים כזית, אתה אומר לשמה, צריך לאכול עוד כזית, אחד של המויצי ועוד אחד של אכילת מצה, ואחרי זה יש לך כורך, יש לך במורר, נכון? אתה צריך לאכול כזית מרור, ואחרי זה לקרוך אותם ביחד ולאכול אותם על מצות או מרורים יאכלו, ואחרי זה צריך לאכול עוד אפיקומן, עוד כזית, ויש אומרים 2 כזיסים, בן פורת יוסף אומר, כמה אני יכול לאכול? אומר, מה אני יכול לאכול? איפה כל זה ייכנס? לא, תאכל אדוני, זה מצוות הבורא, תאכל פחות דגים, פחות בשר, ותאכל מצות. האכילה שלך, נכון, יש מצווה של שולחן עורך, אבל המצווה יותר חשובה זה אכילת מצה. החכם מחלקל את צעדיו, מה הכי חשוב בלילה? זה אכילת מצה. אז זה הדבר שצריך לעשות. אומר הרב, הרבה שאכל כזה אכילה גסה, הוא אומר, קיים את מצוות הבורא יתברך ועשה בסירות נפש. לכן אומר הפסוק, הרבה כזה לא היה כמוהו. היה בימי יואל, אומר בימי אלה הם אכלו כל אחד קצת וזהו. כאן אכלו בלי הפסקה, אומר זה מה שנקרא, תוקפים בלי הפסקה. זה דבר כזה לא היה בהיסטוריה. שככה הרבה יאכל כל כך הרבה, זה דבר נפלא ביותר. ולכן הרבה כזה לא היה ולא יהיה לעולם. אלה הדברים. שואל הרב שמן ראש, תגיד, האם אכילה כזאת של הרבה מותרת בשבת או אסורה? הרי מה הקדוש ברוך הוא התיר למען ינוח שורך וחמוך? מה אומר רש"י? שמותר לו לקחת מן התלוש, מותר לקחת את התלוש מה שהוא צריך לאכול, אבל לעקור לשם לעקור, סתם לעקור, זה ודאי שהתורה לא מתירה. הרבה אמר, תשמע, מה שהקדוש ברוך הוא מתיר לאכול בשבת, מה הוא מתיר לאכול? מה שצריך לאכול, אבל ללכת ולאכול בלי הפסקה, זה הוא לא התיר, לכן הם שבתו בשבת. לכן בשבת הם שבתו הרבה, אמרו זה לא התירו לנו, התירו לאכול, אבל לא מה שנקרא להרוס את הכל, זה לא התירו בשבת. מכך אומר דבר נפלא. כתוב בגמרא במסכת סנהדרין, שאלתו נוסרופוס הרשע את רבי עקיבא. שאלתו נוסרופוס הרשע את רבי עקיבא, מה יום מיומיים? מה אתה אומר שבת קודש, לא הבנתי, החמה זורחת בבוקר, בשעה 25:06 זורחת השמש, ושוקעת אותו דבר, ב5:06,
אומר, מה לא הבנתי, מה אתה מספר לי, יש הבדל בין שבת ביום חול, אותו דבר. אמר לו, מה אתה שונה מכל בן אדם אחר? אתה שר במלכות רומא, מה ההבדל בינך? הוא אומר, אתה יש לך עיניים, ולעני הזה יש עיניים. לך יש אוזניים ולעני, למה אתה שר והוא לא? אלא מה? אמר לו תורנוס רופוס, הקיסר של רומא מינה אותי, לכן אני שר. אין הבדל בינך לבין העני, רק שהקיסר מינה אותך. אין הבדל בין יום חול לבין השבת, רק שהקדוש ברוך הוא בחר ביום הזה. זה הכל, זה מה שיש ביום הזה. הקדוש ברוך הוא בחר ביום הזה כיום מעולה. יפה מאוד. אמר לו תורנוס רופוס, מי אמר לך שהקדוש ברוך הוא בחר את זה? אמר לו, בבקשה, נהר סבתיון יוכיח. לך לנהר סבתיון ותראה שהוא שובת בשבת. אמר לו, סבתיון, איך אני אגיע לסבתיון? ואיפה אני אגיע? אמר, תן לך עוד ראיה. שמה? הוא אומר לו, תנסה להוריד ציינצים בשבת. יש אור, להוריד אותו, תראה, באור לא עובד בשבת. למה לא עובד בשבת? כי הגיהנום סגור בשבת. אם הוא סגור, אז אי אפשר להוריד אותו. מה שנקרא, בשבת יש להם חופש, אז הם לא עובדים, הם לא יורדים הציינצים, אור לא יורד בשבת. אמר, אתה רוצה עוד ראיה? לך לקבר של אבא שלך. אומר לו רבי עקיבא, ותראה בקבר של אבא שלך שכל השבוע יוצא ממנו עשן, בשבת סגור. למה? אין עשן, כי הגיהנום שובת, אין עשן. זה יפה מאוד. אומר הרב שמן ראש, עכשיו יש לנו עוד ראיה. אומר, אתה רוצה ראיה? מי שהיה במצרים ראה עוד ראיה הבדל בין שבת לחול. מהו ראיה הבדל? שמה? שהרבה לא עבד בשבת. אז יש לך עוד ראיה אחת למה? שהשבת היא מה שנקרא היא שבת. אתה רואה שמה? כתוב היה לך הרבה וכתוב היה לך ביום השביעי. אז מה אתה רואה שמה? שהרבה שבת בשבת. יפה מאוד. אלה הדברים. יוצא דבר נפלא. אומר הרב שמן ראש, מאז שעם ישראל הגיע למצרים ומשה רבינו בחר להם את יום השבת, אז השבת הזאת הייתה מה? שבת של חופש. משה רבינו אמר בשבת תשבו בבתים, תנוחו, תשירו עם הילדים זמירות שבת. לא שהם ידעו מה זה שבת, היה יום חופש, יום חופשי. לפעמים אדם יש לו יום חופשי, מה יש? יום חופש, מה קרה? נוסעים חופש, יש דאצ'ה. כך אמר משה רבינו, חופש. פתאום ראו עם ישראל במכת הרבה דבר חדש, שמה? שהרבה לא עובד בשבת. שאלו לך את השני, תגיד מה זה, למה הם לא עובדים בשבת? אתה יודע למה? כתוב וינח ביום השביעי וכתב וינח הרבה. הם עושים זכר למעשה בראשית. במעשה בראשית כתוב וינח אלוקים ביום השביעי, אז לכן הרבה נחמו. מה? ביום השביעי היה בשש ימי בראשית? כתוב ברוך הוא, מה אתה אומר? זה דבר חדש. אומר הרמב"ן, מתי היה מכת הרבה? בתחילת חודש ניסן. אם אתה אומר שהרבה שבת, אז השבת הראשונה בחודש ניסן, שבת פרשת ויקרא, הרבה לא עבד. יפה מאוד. אז בפירוש הדבר ששבת אחרי זה הם גילו דבר חדש, שיש עוד שבת מעבר ליום מנוחה. מה יש? זה זכר למעשה בראשית, תחילה למקרא קודש, זכר למעשה בראשית. אז השבת הזאת קיבלה משמעות יותר גדולה, לכן לשבת שלפני פסח קוראים שבת הגדול, כי עם ישראל התעוררת לו הגדולה של השבת ונהיה שבת הגדול. אלה הדברים שכותב השמן ראש. על פי זה הוא בא ונותן עוד מה שנקרא פאנצ'ליין לעניין הזה. עוד מכה אחת מכל המכות, היו רק 6 ימים. אם אתם עושים חידון לילדים, אלה 2 חידות. איזה מכות היו 7 ימים, איזה מכות 6 ימים. על פי זה הרבה היה 6 ימים, ואיזה מכה עוד היה? חושך גם היה 6 ימים. 6 ימים. 3 ימים, מה כתוב? היה חושך, ו3 ימים לא זזו, רק כתוב. היה מכה אחת, רק היה חושך, ו3 ימים היה מכה שמה עשו? שלא יכלו לזוז אחד מהשני. אלה הדברים לא קמו איש מתחתיו. כותב הרב דבר נפלא ביותר. אם אתה אומר שמה? שתחילת המכה הייתה, כל מכה הייתה שבוע כמו שאומר הרמב"ן, והיה ברצף אחד אחרי השני, יוצא שמכת הרבה נגמרה. ברגע שמכת הרבה נגמרה, התחילה מכת חושך. הוא אומר, תשמע, מתי היה מכת חושך? ביום ז', ח' וט' היה מכת חושך. מה היה? חושך בכל מצרים. הם הסתובבו, אבל אף אחד לא ראה אחד את השני, היה חושך. קמו, הסתובבו, אבל היה חושך מולד. עלתה, הפציצו להם את מקורות החשמל, ולא היה חושך בכל מצרים. ובני ישראל היה אור במושבותיו. כותב הרב שמן ראש, כותב על פני יהושע, כותב הספר חוט המשולש והשערים, כותב הספר דברי יואל בפרשת בו. אומר, תשמע, היה 3 ימים חושך. איזה ימים זה היה? רביעי, חמישי, שישי. שבת היה י' בניסן. בי' בניסן היה אור. באמצע המכה, המכה מחולקת ל2. היה רביעי, חמישי, שישי חושך. בשבת היה אור לכולם, גם ליהודים וגם למצרים. באותו רגע שהתחיל האור, יצאו המצרים החוצה, והתחיל המסחר מחדש של הכבשים. אז היה ביום י"א
י"ב, י"ג, היה שהמצרים לא יכלו לזוז, לא זזו מהמקומות. שואל רש"י, ולמה הגיע למכת חושך? רש"י לא שולט על כל המקום. במכת חושך שואל רש"י, ולמה הביא להם מכת חושך? אומר רש"י, שתי סיבות. אחת, להרוג את כל אלה שלא רוצים לצאת ממצרים, כי הרי כתוב, בחמושים עלו בני ישראל, אחד בחמישה, אחד בחמישים, אחד ב500, פירוש הדבר שמה? שחלק הארי מעם ישראל לא רצו בכלל לצאת. מי שלא רוצה לצאת, אני הורג אותם. אבל הוא לא רצה שהמצרים יראו שהורגים אותם, אז הוא הביא מכת חושך, ובימים האלה מה קרה? מה קרה בימים האלה? בימים האלה קברו את כל אלה שלא רצו לצאת. יפה מאוד. באיזה ימים זה היה? רביעי, חמישי, שישי. זה מה שקרה. שבת היה י' בניסן. יפה מאוד. אחרי זה היה י"א, י"ב, י"ג, ואז מהמצרים לא זזו. אומר הרב דבר נפלא. יוצא שהייתה חלוקה של מה? 3 ימים לפני ו3 ימים אחרי, עם שבת באמצע. שבשבת היה אור, אלה הדברים. יוצא שבשבת הם יצאו לקנות את הכבשים, אלה הדברים. כותב הרב דבר נפלא ביותר. כשעם ישראל הלך והסתובב בבתים של המצרים בימים י"א, י"ב, י"ג, וגילו את כל המסתורים שלהם, בי"ד אומר שנגמרה המכה ערב יציאת מצרים, ושאל איש מטרהו ואישה מטרהותה, כלי כסף וכלי זהב ושמלות, כל אחד הלך אין לנו שום דבר. מה אתה מדבר? הסתובבתי אצלך בבית וראיתי פה ופה, מה אתה משקר? בכל אופן, יוצא שמה? יוצא שביום הזה, בימים האלה, גילו את המסתורים. אם כך אומר דבר נפלא ביותר, אומר השמן ראש, דבר מבריק. למה הקדוש ברוך הוא ציווה לקנות את הקורבן פסח? מתי? דווקא בשבת. למה דווקא בשבת? אמרנו, שאלנו, אומר המאירי, אם מישהו רצה להקדים ולקנות קודם, לא יכול. אין, רק אדם. לא יכול להגיד, התאריך האחרון הוא י' בניסן. מי שרוצה, מראש חודש, אומר, לא, אומר המאירי, דווקא ביום שבת אתם הולכים לקנות. למה? אומר דבר נפלא. הקדוש ברוך הוא ידע שהוא הולך להביא מכת חושך. אם הוא יביא מכת חושך, אומר, בשביל להרוג את כל היהודים שלא רוצים לצאת ממצרים. אומר הרב שמן ראש, מה היה קורה אם כל אלה שמתו היו קונים קורבן פסח כבר ביום ג' בחודש ניסן, ביום ד' בחודש ניסן, ביום ה' בחודש ניסן? מה היו עושים איתם? הם התקדשו בקדושת קורבן פסח, כי הקדישו אותם לקורבן פסח, וכל אלה שלא יצאו, הרי מה עשו איתם? מתו בסוף. אז מה אחד? קורבנות שאין לך מה לעשות איתם. אז מה עשה? מה הקדוש ברוך הוא? אתם לא קונים עד התאריך הזה, נכון? מתי התאריך? י' בניסן, זה התאריך, לא קודם לכן. אם זה התאריך י' בניסן ולא קודם לכן, אז הוא אומר, מתו כולם, ואז רק מי שנשאר נמנע על עשה, ומי שנמנע על עשה הוא הלך לקנות כבשים. אז לכן אומר, שבת הזאת היה שבת גדול, שני דברים. א' גדול אחרי מכת הרבה שראו את הגדולה של השבת, חוץ מזה היה מכת חושך שמתו כל הרשעים שלא רצו לצאת, ואחרי זה 3 ימים היה אפשר לחפש את כל המקומות שהמצרים החביאו את כל התכשיטים שלהם. זה מה שקרה. ולכן הקדוש ברוך הוא אמר, דווקא בי' בניסן לקנות ולא יום אחר, כדי שלא יקדימו לקנות את הדברים, אלה הדברים שבעזרת השם אומר הספר שמן ראש, להסביר למה נקראת השבת הזאת שבת הגדול. טוב, אחרי שלמדנו את זה בעזרת השם, בואו נלך להפטרה של פרשת השבוע, ונגיע בעזרת השם לליל הסדר, ממש מה שנקרא בטעימות בסייעתא דשמיא. השבת אנחנו קוראים את ההפטרה, וערבה להשם מנחת יהודה וירושלים כימי עולם וכשנים קדמוניות. הציפייה שלנו שבעזרת השם ייבנה בית המקדש, וערבה להשם מנחת יהודה וירושלים. שואל הרב משה פיינשטיין, למה דווקא מנחת יהודה וירושלים? למה לא עולה ולמה לא שלמים? למה דווקא מנחה? הוא אומר דבר מעניין מאוד, שבן אדם יש לו קורבנות, יש לו מגדל כבשים, מגדל, אין לו הרבה עבודה מסביב לעניין הזה. הוא אומר, הכבשה מניקה את הילדים שלה, הפרה מניקה את העגלים, אין לו הרבה עבודה. מביא להם חציר, זה גודל לבד, מביא להם מים, השאר גודל לבד, אין הרבה עבודה מסביב לזה. נכון, זה גדל, לכן כתוב על הצאן, כתוב אשתרות צונך. מה זה אשתרות צונך? שהכבשים מעשירות את בעליהם. מי שמגדל כבשים, אם אין לו חלילה איזה מגפה, שהוא עשיר גדול, כך כתוב, אשתרות צונך, הם מעשירות את בעליהם. לכן אומר, אין בזה הרבה עבודה. היות ואין בזה הרבה עבודה, ויש המון פרנסה מהכבשים, גם מהצמר וגם מהוולדות וגם מהחלב, הכל אתה מוציא, אז ברור לאדם שהוא מקבל. הוא אומר, כשאתה לוקח חיטה ואתה עושה מן המנחה, כמה עבודות אתה עושה עד שאתה מביא את המנחה? זורע, חורש, מעזה, וקוצר, ומשקה, ומספר, ואחרי זה קוצר, ואחרי זה מוצר, ודש ברוח, ועושה ומברר אותם במוץ, ואחרי זה תוכן אותם, ועושה, עד שאתה ממך. אדם יכול לחשוב, תשמע, הכל אני עשיתי. מה הקדוש ברוך הוא עשה? אדמה, כמה טיפות תוריד, את העבודה אני עשיתי, אז מה, אני צריך להביא לו תודה רבה?
על מה שהוא עשה, הוא מגדל את הכבשים, אני מבין. מה שאני עשיתי להגיד לו, אחד שמביא וערבה להשם מנחת סעודה, כשאחד מביא מנחה, מה זה מנחה? מנחה זה בא מקמח, זה בא מסולת. אז אדם מביא מנחה, אז הוא אומר, מביא סמוך לקדוש ברוך הוא. כמי עולם וגשנים קדמוניות, אומרים רש"י, מה זה כמי עולם וגשנים קדמוניות? אומרים רש"י, כמי עולם, אומרים חז"ל, כי ימי נוח וגשנים קדמוניות, כימי הבל, שלא היה עבודה זרה בעולם. שלא היה עבודה זרה. מה זה משנה אם היה עבודה זרה או לא היה עבודה זרה? כיוון שברגע שיש עבודה זרה, כותב הרמב"ם, שנסתווינו להביא קורבנות כדי לעקור מתוכנו עבודה זרה. כי אנשים היום מקריבים קורבנות לעבודה זרה. ברגע שאנחנו עושים את זה, לשנות את הטבע שלנו, אנחנו מעבירים את הרצון שלנו להביא קורבנות ממה? מעבודה זרה לקדוש ברוך הוא. אבל בימים של נוח, שלא היה בעולם אף אחד, מי שנשאר זה רק נוח ובניו, אז שנוח העלה 7, ברוך ציווה אותו להביא מן בימי התורה 7-7, למה הוא ציווה אותו להביא 7-7 כדי להקריב קורבנות? אז זה היה כימי עולם, שנים קדמוניות זה ימי הבל, שעד אף אחד לא היה בעולם, ולכן לא היה עדיין עבודה זרה, והיות ועבודה זה היה מיוחד, כימי עולם ושנים קדמוניות, וזה בערבה השם מנחת יהודה וירושלים, כימי עולם ושנים קדמוניות בלי עבודה זרה. שם בסוף ההפטרה, מה כתוב? המילים האחרונות, הנה אנוכי שולח לכם את אליה הנביא לפני בוא יום השם הגדול והנורא, והשיב לבבות על בנים ולב בנים על אבותם. פירוש הדבר שמה? שבעזרת השם כולנו ציפייה, למה קוראים את זה שבת לפני פסח, את ההפטרה האחרונה של מלאכי? כי כולנו יודעים שחג הפסח הוא הזמן המסוגל ביותר לביאת משיח. אמנם זה כל חודש ניסן, זה לא רק בחג הפסח, אלא בכל חודש ניסן, אבל בעיקר זה נעשה בחג הפסח. למה בעיקר חג הפסח? כי כתוב בתורה, בפרשת בו, בסוף פרק י"ב, ליל שימורים הוא להשם. מה זה ליל שימורים הוא להשם? מה כותב שם רש"י? מה כותב בעל הטורים? מה זה נקרא ליל שימורים להשם? כותב הרב דבר נפלא ביותר. ליל שימורים, הלילה הזה שמור אצל הקדוש ברוך הוא. במה הוא שמור? חצי ממנו הוא ישתמש ביציאת מצרים, וחצי ממנו אתה לא עתיד להשתמש בעזרת השם מתי שהוא יגאל אותנו, אז הוא ישתמש בעזרת השם בגאולה בלילה השני. כך כתוב, ליל שימורים, ויהי בחצי הלילה, הקדוש ברוך הוא, החצי לילה הוא עבד בשביל ישראל, והחצי השני בעזרת השם שיבוא לגאול אותנו. כך כותב בעל הטורים וכך כותב רבנו עובדיה ספורנו על הפסוק הזה, ליל שימורים להשם, שימורים להשם לבני ישראל, פעמיים באותו פסוק שימורים. כותב הרב בעל הטורים, אין בכל התנ"ך המילה שימורים חוץ בשתי המקומות האלה, זה שמור ליציאת מצרים ושמור לגאולה עתידה. אז זה הלילה שכולו מדבר על הגאולה עתידה. מי יבוא לגאול אותנו בעתיד? מי יבוא? יבוא אליהו, יבוא ראשון, ואחריו יבוא משיח צדקנו. אלה שתי הגואלים שעלו, אומרים חז"ל, אומרים רבותינו, ברגע שיש לנו שתי גואלים ביציאת מצרים, היה מוישה ואהרון, אם בחוקויי תלכו ובמצוותיי תשמרו ועשיתם אותם, כותבים רבותינו, אם אלה הגואלים שיש לנו. אם הראשונים זה אהרון ומוישה, האם השניים זה אסתר ומרדכי, והשלישיים מזה אליהו משיח. אלה הגלויות שיהיו לנו, ואם בחוקותיי תלכו, אם ילך בחוקות הקדוש ברוך הוא, ישלח גואל. אז הקדוש ברוך הוא ישלח לנו בתחילה את אליהו הנביא, לפני בוא יום השם, לפני שיבוא המשיח, קודם כל יבוא אליהו הנביא. נפלא ביותר. והיות שכך, אז לכן מפטירים, היות בפסח הוא הזמן המסוגל ביותר לביאת משיח, לכן אומרים, הנה אנוכי שולח לכם את אליהו הנביא לפני בוא יום השם הגדול והנורא. טוב, בעזרת השם כשנסב לליל הסדר, אני עוד תקווה בעזרת השם שזה יקרה בירושלים עיר הקודש. אנחנו ניקח, אחרי שנגמור את הכוס השלישית של ברכת המזון, נוהגים לקחת כוס גדולה, כך כתוב בהלכה, ולמלות אותה ביין, וזה מה שנקרא כוס של אליהו הנביא. ואחרי זה מוזגים את הכוס הרביעי ומרימים אותו ואומרים, שפוך חמתך על הגויים אשר לא ידעוך, והממלכות אשר בשמך לא קראו כי אחד יתנבאו וכו'. יפה מאוד, אומרים את זה בעמידה ושולחים את הילדים לפתוח את הדלת. נכון, ככה נוהגים, אני לא יודע מה אתם נוהגים פה ברעננה. פותחים את הדלת, שולחים את הילדים בדרך כלל לפתוח, יש כאלה שלא הילדים הולכים, דווקא מבוגרים הולכים. למה לשלוח את הילדים? אבל יש ראיתי שמישהו שם מביא, שולחים את הילדים, כי הילדים אין להם חטאים. אליהו הנביא לא אוהב חטאים. זה אומר, שולחים את הילדים, אין לו טעם וטעם חטא, אומר לה תפתח. אתה יכול לפתוח לאליהו הנביא, אנחנו יש לנו קצת עבירות. אבל מי עושה עבירות בימים האלה? כולנו רק מחפשים מצוות. אנחנו מהדרים במצוות, רצים, מנקים לפסח, כולנו מה שנקרא עכשיו בטרנס של מצוות. נו, נפלא. אז מילא המעלה שלנו מה? אנחנו עושים פתיחת דלת לכבודו של אליהו הנביא. למה? אליהו הנביא יגיע, מחכים לו, רוצים להגיד, להראות את האמונה שלנו,
כך כותב הרמור, יש לומר שפוך חמתך קודם